היום הזה חזרנו. לפני חודש הכרנו לכם כאן את איילת לש. איילת פתחה בקמפיין גיוס המונים לטובת סיוע ללוחם אלאור עזריה. זה היה ממש עם יום כניסתו לכלא, נכון איילת? לילה טוב, שלום לך. ערב טוב, נעים מאוד. נכון, זה היה ביום כניסתו לכלא, לפני 25 יום. היעד הראשון היה 220 אלף שקלים, וברוך השם, ההיענות הייתה מדהימה. מעל 1,500 תורמים. היום, ברוך השם, הגענו ליעד הראשון. כשלמה בעצם מיועד הכסף הזה, אלה? הכסף הזה הולך פיצוי לאלאור עזריה ולמשפחתו. אנחנו מרגישים שנעשה ללוחם הזה עוול משווע, ואנחנו עם רוצים לפצות את הלוחם. כן, אגב, הזכרנו את אנחנו רואים את המודעה הזאת, שהיא מזעזעת ומטלטלת, ודיברנו עליה אז בשיחה הראשונה שלנו, על איך זה היה יכול להיגמר, ומכאן כמובן, היציאה לקמפיין הזה שלכם, שכאמור 220 אלף שקלים שנאספו עד היום. איילת, בוא נצרף לטלפון, לשיחה הזאת שלנו, על קו הטלפון, את צ'רלי עזריה. צ'רלי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מה שלומכם? מה להגיד לך, אנחנו עוברים תקופה לא קלה, אבל בזכות העם הזה אנחנו נתגבר בעזרת השם, ואנחנו נצא בזה. וצ'רלי, כשאתה שומע על התמיכה הגדולה הזו שהצליחה איילת לארגן, מעשה מאוד מאוד יפה בימים האלה, מאז שנכנס בנך הלוחם לכלא ועד היום. אני קודם כל רוצה להודות לאיילת שלקחה יוזמה אדירה וברוכה, ואני מודה לעם, יש לנו עם נפלא, ולהגיד שאלוהים בחר בנו מכל העמים, וזה נכון. אנחנו עם מאוחד, ופשוט, זה לא להאמין. כן. כן, צ'רלי, אני שומע את ההתרגשות בקול שלך, והאמת היא שביקשנו לשוחח איתך אך ורק בעניין הזה, ולאחל לכם כמובן בהזדמנות הזאת שנה טובה, ולהודות לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה, ושנה טובה לכל העם הנבחר והעם היפה שלנו. גם לאלאור, כמובן, שנה טובה מאיתנו. תודה, צ'רלי. איילת, מה היעד הבא? היעד הוא להמשיך וכמה שיותר, עד יש לנו עוד 27 יום לסיום ההדסטארט. אני רוצה שנצליח לגייס כמה שיותר תמיכה, כמה שיותר סכום כסף, כי בסוף הסכום הזה הולך כפיצוי לאלאור. אלאור עזר, אסור לשכוח, הם עברו כבר המשפחה והוא עברו שנה וחצי של מסכת איסורים לשווא שנעשתה. אסור לשכוח שהוא חייל, שהוא לוחם, שהוא חיסל מחבל, וכל העוול שנעשה לו לא מגיע לו. ואם המערכת לא ידעה לתת גב, אז אנחנו העם נפצה אותו, ואנחנו הרי, אגב, הרבה לוחמים, קיבלתי המון פידבקים, הרבה חיילים שאמרו לי, המעשה, האסטרט הזה, הוא מעלה לנו את המורל, לתת לו נקודת פתיחה מתאימה, מיד אחרי שסיים את ריצוי עונש המאסר הזה, נקווה מאוד שזה יקרה בהקדם. נכון, הלוואי, נכון, ממש ככה, לתת לו להתחיל את החיים עם פור ועם חיבוק מהעם. איילת, תבורכי על הדבר הזה, וכמובן לכל התורמים. כן, אני אשמח גם לומר שמי שעוד לא תרם ומי שעוד רוצה לתת, מוזמן להיכנס לאתר גיבבק, כתוב בעברית גיבבק, האתר החברתי של הדסטארט, עוזרים לאלאור ולמשפחה, ולתרום כל סכום, תקבל מברכה. איילת, תודה רבה ושנה טובה. תודה רבה לכם, שנה טובה.